יום הסולידריות הבינלאומי שנערכה היום בחברון בהשתתפות 200 ישראלים ופלסטינים. חברי הקונגרס ומנהיגים יהודים אמריקנים מתריעים כי ישראל אינה מגינה כראוי על בית הקברות בהר הזיתים מפני ונדליזם ויידוי אבנים. כתבנו מנחם אדר היה שם. לא הנוף הנפלא הנשקף מהר הזיתים הוא שהביא לכאן היום קבוצה של נשיאי ארגונים יהודים ושני חברי קונגרס אמריקנים. הם באו למחות על ההזנחה והפגיעה בבית הקברות היהודי החשוב בעולם. עבד שמר ושומר על הקברות, על הניית זולד במיוחד, וגם נשיאות הדסה שעבר שגם קברות פה, אבל הוא היה בלוויה שלה. את הקבר של הנריית הסוד לא פוקדים יהודים. הר הזיתים ובית הקברות נתפסים כמחוץ לתחום לתיירים יהודים וישראלים. כל הקבוצות של הנוצרים באים. כל קבוצה זה התחנה הראשונה שלהם. והיהודים? לא. אני עומד לפני הקבר של האבא ואימא שלי, ניצולי השואה. כשהגעתי לכאן לפני חודש וחצי, הכל מאחור הקבר שלו היה שבור. יהודים אמריקנים משלמים 17 אלף דולרים כדי להיקבר בחלקה זו בפאתי הר הזיתים. דווקא כאן מנותצות מצבות רבות. מצלמות האבטחה לא מצליחות למנוע את הוונדליזם. By the time the police come over here, they run away or they're in another location. בטי ארנברג, מנכלית הקונגרס היהודי העולמי, פוקדת את קברי המשפחה שהצילה את אביה בשואה. For me to be here is very very moving and very very important and only intensifies our dedication to try to make sure that this place is secure and is honored properly.